כותרות לסיורים נוספים. יש כותרת שאני נותן לה את השם שואה ותקומה, לראות את התמונה השלמה. אני חושב שבדמותו של הרב דוד בן שמעון אפשר בהחלט לאגד את התזה הזו. אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה כי הזמן קצר, אני רק מרמז על כך. מה שרציתי לומר זה שפה אנחנו משקיפים על הר הבית, ואני רוצה להתייחס לרב חיים בליח, פוסק גדול, משכיל עברי חשוב בעיר קלמסן שבמערב אלג'יריה. המשכיל העברי יעקב גולדמן משבח אותו עד מאוד בעיתונות העברית של אותם ימים, והוא רואה בו אישיות דגולה. אני רק אציין, והרב בליח, אני כבר ציטטתי אותו בכלל מה שקשור לפסיקה ההלכתית, אבל הוא היה גם משכיל עברי, והוא אפילו כותב הסכמה לשדר שמפרסם ספר. זאת אומרת שבדרך כלל זה השדר, שליח בארץ ישראל, שנותן הסכמה לרב אלג'יראי. במקרה הזה, הרב חיים בליח נותן הסכמה לרב לשדר. והוא מציין את חשיבותו של לימוד התורה וחשיבותה של המסורת היהודית כזו ששומרת על עם ישראל ועל האומה הישראלית בכל גלויותיו, בכל גלויותיה. הרב חיים בליח זכור באיזושהי סגה שהיא יותר עברה בעל פה, אבל היא מבוססת על מציאות שהיא לגמרי מוכחת, שאפשר להוכיח אותה. הרב חיים בליח ב-1897 אומר, יחד, הוא הולך יחד עם חתנו, עם התלמיד שלו, הרב דוד כהן סקלי, בעל שו"ת קריית חנה דוד, הוא ניגש אל מוסלמים שהיו בסוף התפילה ביום שישי, יצאו מהמסגד, המסגד הנקרא המסגד אבו מידן. אבו מידן הוא היה הפטרון של קלמסן המוסלמית, הוא היה נחשב למלומד ערבי חשוב קדוש, וקראו למסגד המרכזי בקלמסן אבו מידן. אבל אבו מידן זה גם שמו של ההקדש המוסלמי בעין כרם ובהר הבית ובשכונה המוגרבית של מרגלות הר הבית. זאת אומרת, מי שעלה פעם על הר הבית, מיד בצד ימין, הוא נתקל בבניין מאוד יפה, הוא נקרא וקף אבו מידן. והתחילו לומר ערביי קלמסן שהר הבית בבעלותם של המוסלמים, ובא הרב בליח ולוקח שלושה רבנים יחד איתו ומקים בית דין ואומר, אני עכשיו תוקע בשופר הזה ואני רוצה לקבוע ולפסוק שהר הבית הוא של עם ישראל ולא של הערבים, ושיהיה בטוח ויהיה ברור הדבר הזה. הוא מחליט לתקוע בשופר ואומר, יבוא יום שבשופר הזה יתקעו על הר הבית, וזה יקרה בעוד 70 שנה. ככה הוא מחליט לומר ומחליט לקבוע. ובאמת השופר הזה, על פי אותה סגה שעברה מדור לדור בעל פה, השופר הזה עובר מהרב בליח לרב דוד כהן סקלי. הרב דוד כהן סקלי מביא את נותן את השופר הזה
לחתנו, תלמידו, מגדולי הפוסקים האחרונים של יהדות אלג'יריה, הרב דוד אבן קליפה. הרב דוד אבן קליפה מגיע לירושלים ומוסר את השופר הזה לרב אליהו פרדס. הרב אליהו פרדס עתיד לתת את השופר הזה לרב שלמה גורן. הוא היה הרב הראשי לצהל, הוא מוסר לו את השופר. הרב שלמה גורן מוסר את השופר הזה לא פחות ולא יותר לרב דוד כהן הנזיר. הרב דוד כהן הנזיר, כידוע לכם, מאז השבי של בנו הרב שער יישוב כהן, החליט לא לצאת מביתו עד שתשוחרר ירושלים העתיקה. וכידוע, הרב הנזיר היה נוהג במנהגי נזירות. ב-1967 הרב שלמה גורן מבקש ממות הגור להודיע לו מתי שהוא משחרר את ירושלים העתיקה ואת הר הבית, והוא הבטיח לנזיר, לחותנו, שדרך אגב ההזכרה הייתה לפני כמה ימים, הוא מבטיח להודיע לו על שחרור ירושלים ושחרור הר הבית. אותו שופר שהיה מודח בארונו של הנזיר, השופר של הרב בליח, היה יושב לו במקום של כבוד, באותו ארון של הנזיר. והנה, זה ראה איזה פלא. הרב שלמה גורן, במלחמת ששת הימים, אירוע תנכי באמצע המאה ה-20, מסתובב עם ספר תורה ועם שופר. אבל, ראה איזה פלא, השופר של הרב שלמה גורן היה בתוך הג'יפ שלו שנשרף בעזה. ואז קוראים לו, אומרים לו, שעוד מעט משחררים את ירושלים העתיקה ואת הר הבית. הרב גורן עוזב את האזור של עזה והוא מגיע לירושלים. אני זכיתי לראיין את הרב שלמה גורן, במיוחד על שחרור חברון. עוד לא ידעתי על הסיפור הזה של השופר של הרב בליח, והייתי מאבד זאת. אבל בכל אופן, יותר ויותר מתחבר ומתברר שהרב גורן שלח את היד ימידו, הרב מנחם הכהן, ואומר לו, תרוץ לנזיר ותבקש את השופר שנתתי לו לפני כמה שנים. הוא השופר של הרב בליח, כי אין לי שופר. הרב גורן לוקח את השופר, וכל המומחים לשופרות קובעים שהשופר בו תקע הרב גורן ב-67 על הר הבית, הוא שופר מרוקאי, צפון אפריקאי. והנה, השופר הזה הגיע לידיו של הרב גורן 70 שנה אחרי תקיעתו מול המסגד אבו מידאן, והנה הרב גורן תוקע 70 שנה לאחר מכן בשופר הזה מול וקף אבו מידאן שנמצא פה על הר הבית. אגב, מי שרוצה ללמוד על וקף אבו מידאן, יש מאמר שלם בקתדרה שנכתב על ידי חוקר שמשום מה עכשיו, וינגרט, אם אני לא טועה, הוא כתב על וקף אבו מידאן. ואם כן, זה הסיפור של השופר של הרב בליח שעובר דרך הרב דוד כהן סקאלי לרב דוד אבן קליפה עד לרב שלמה גורן. אגב, הרב שלמה גורן אומר לרב אליהו פרדס, אתה קיבלת את השופר מהרב דוד כהן סקאלי ואני נותן את השופר לרב דוד כהן הנזיר. זה דבר די מדהים. זהו, זה בקשר להר הבית. ואני רוצה לסיים את הסיור בתצפית עוד יותר יפה ועוד יותר קרובה, שבה אני אעשה את הקישור בין האסכולה
הפריזאית והאסכולה של הרב אשכנזי בניטו, היא באסכולה של הרב קוק, שבין היתר עוברת דרך גם הר הבית, אני אסביר עוד מעט למה. אולי יש איזה ספר שנקרא חצר השם. יש שם בארץ בירושלים יותר משלם, יש בחמישה, האגן הקדוש. אפרופו הרב חיים, הרב שמעון בן הרב דוד בן שמעון, הרב צוב דבש, הוא כתב ספר על 613 מצוות, 613 מעלות לארץ ישראל. אותו רב דוד בן שמעון, הוא היה מנהיג גדול, והוא עתיד להקים את שכונת מחנה ישראל. אני לאחרונה הגעתי למסקנה, ואני צריך לבדוק האם יש סימוכין בכתובים, בוודאי בספר הזה של חצרות, איך זה נקרא? חצר, תסתכלו רגע בגוגל. הרב, מה אמרת? הרב דוד בן שמעון, הוא קורא לשכונה הראשונה למעשה מחוץ לחומות, קורא לה מחנה ישראל. ושאלתי את עצמי לאחרונה למה הוא קורא לה כך, ואני חושב ש... שער החצר. שער החצר, בדיוק. בשער החצר, כן, יש לו כמה וכמה, והרב דוד בן שמעון הוא אישיות מאוד חשובה, מאוד גדולה, שהיא מלמדת אודות הציונות. אני רואה בכלל, בראשית הציונות אני קובע, תחזיקו טוב טוב את הכיסאות, אני קובע שראשית הציונות היא במאה ה-16. ולדעתי, הציונות המודרנית, בוודאי בפזורה הספרדית, מתכתבת בצורה טבעית ופשוטה עם המאה ה-16. אני אומר את זה בסיור שלי בעקבות יהודי ספרד, אני קצת יותר מפתח את התזה הזו. ציונות אתה מדבר על מדינה או על עלייה לארץ ישראל? אני מתכוון לכינון ממלכתיות יהודית. מדינה. ממלכתיות יהודית זה יותר ממדינה, זה משהו הרבה הרבה יותר מקיף. וכל היסודות של הממלכתיות היהודית המתחדשת מופיעים במאה ה-16 בצורה מאוד מאוד ברורה. ואני קורא לזה המשיחיות הנורמטיבית. כן, אני קצת... עכשיו מתקשר עם הדברים שהתחלתי בהם בהתחלה. בכל אופן, אולי אם אפשר לפנות את הדוף, שיראו כולם את הדוף. תודה. שנתנתק. סליחה. הרב דוד בן שמעון במאה ה-19, הוא קורא לשכונת מחנה ישראל לא במקרה. שוב, אין לי עדיין סימוכין, אבל אני מקווה שאני אמצא אותם. כי למעשה, מבחינה הלכתית, כל הרובע היהוד, כל העיר העתיקה נקראת בהלכה מחנה ישראל. כל הר הבית נקרא בהלכה מחנה לוויה. והאזור של כ-136 מטר על אמות, על 136 אמות, זאת אומרת כ-65 מטר, על 65 מטר, זה נקרא מחנה שכינה.
ובהלכה מותר להסתובב טמאים, טמאי אמת, בוודאי מותר זווים וזוות. יש בעלה, בהלכות כלים, יש המסכת כלים, המשנה כלים, היא מגדירה את האזורים המקודשים יותר. ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, וכולי וכולי, נכנסים עד למחנה שכינה, ועל פי רוב הדעות, מחנה השכינה, שמעולם לא זזה השכינה מכותל מערבי, לא הכוונה, במקורות זה לא הכוונה לכותל המערבי הזה, הכוונה לכותל המערבי שבסמוך לקודש הקודשים. אז אם כן, מחנה ישראל זה כל העיר העתיקה, מחנה לוויה זה כל הר הבית, ולהזכיר לעצמנו, הר הבית הורחב על ידי הורדוס, ועל פי מסכת כלים מותר לטמא מת שלא נטהר באמצעות אפר פרה אדומה, אפילו, תחזיקו טוב את הכיסאות, אפילו מת אפשר שיסתובב פה על הר הבית. זאת אומרת, רק בחלק שנקרא מחנה לוויה, לא במחנה שכינה. זאת הסיבה שהיום יותר ויותר מאפשרים, מתירים לעלות על הר הבית רק בטהרה, זאת אומרת רק באמצעות טבילה, טבילה רגילה. לנשים זה קצת אחרת בגלל, בשל העובדה שזה נשים, ודי לחכימה, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לפרטים, ועם נעליים שהם אינם נעלי אור. אז אם כן, במחנה לוויה, שזה כל האזור של הר הבית, יש אפשרות לעלות כשאתה טמא מת, והיות ואין עדיין אפר פרה אדומה, אז כולנו בבחינת טמאי מתים. אבל באזור מחנה שכינה אסור לעלות שבת טמאי מתים, אבל מי ששייך למשטרה ומי ששייך לצבא, זה בבחינת דין כיבוש, מותר לעלות. זאת הסיבה שהרב גורן, כשמגיע להר הבית, הוא לא אומר פוס, רגע, רגע, איפה יש פה אפר פרה אדומה? לא. הוא כולם עולים בגלל דין כיבוש. והיום, לאותם הרבנים פוסקים שהשוטרים ואנשי הצבא, בשל הביטחון על הר הבית, אז יש להם היתר של דין כיבוש. וזה מביא אותי לכך שהרב אשכנזי מניטו, שהיה מאוד מאוד מקורב גם לרב צבי יהודה הכהן קוק וגם לרב שלמה גורן, וגם כמובן לכתביו של הרב אברהם יצחק הכהן קוק, שהיום ההזכרה שלו היום, נכון, היום כבר דלת, אבל בג' אלול הרב קוק נפטר, והרב מניטו, הרב אשכנזי, מאוד מאוד התקשר, מאוד מאוד התחבר לאסכולה של הרב קוק, והייתי אומר, האסכולה של הרב קוק מאוד התחברה לאסכולה של הפריזאית לחוכמת ישראל, שזה נושא בפני עצמו, ואני מקווה גם שזה יהיה נושא לסיור, כן, האסכולה הברלינאית, הירושלמית והפריזאית לחוכמת ישראל, התנודות, הטלטלות, הבטוטלות שקשורות בין שלושת האסכולות הללו. הרב אשכנזי מניטו
הוא היה יליד אורד, והוא היה מקובל, וכאמור, היה נצר לרב יוסף אבן תבול מגורי הארי. וכך, אני מצטט עכשיו את הרב מניטו, הרב אשכנזי. יש לך אפשרות להעיר לי משהו קצת יותר חזק? וכך אני מצטט מספרי עבריות ובעבריות ומעבר לה על הרב מניטו, הרב אשכנזי. אני מיעיר אורן באלג'יריה. משפחת סבי הייתה מצאצאי הארי, מצאצאי גורי הארי, מצאצאי רבי חיים יוסף אבן תבול. מנהג היה במשפחה של סבי לקרוא לילדים חיים ויוסף, וכל פעם שעשינו אזכרה למישהו מהמשפחה, עשינו אזכרה גם לחיים תבול באורן. וזאת למה, בגלל שהיה איזשהו ויכוח בין הרב יוסף אבן תבול לבין הרב חיים ויטל. מסורת הייתה נהוגה בבית אשכנזי, שבכל דור יינתנו השמות יוסף וחיים במשפחתם, וזאת כדי להנציח את הרבנים המקובלים, תלמידי הארי, יוסף חיים אבן תבול, אלמו גרבי וחיים ויטל. כוונת המשפחה הייתה באופן זה לשכך מחלוקת שהייתה ביניהם בהבנת קבלת מורם, הקבלה הלוריאנית. נוכחותם גם יחד בכל דור, ולו רק בשמותם, סימלה את שלום הבית בקרב תלמידי הארי לדורותם. ואכן, חוכמת הקבלה שרתה בבית זה, והשפיעה רבות על מניטו. הספר עץ חיים לרב חיים ויטל מצד אחד, והדרוש חפציבה לרב אבן תבול, נשא קבלת אדרה שבצפון אפריקה, היו סמוכים על שולחנם של הרב דוד אשכנזי, והיו למקורות השראה והשפעה על מניטו הצעיר. לימים, לבקשתו, אביו שלח אותו ב-1941 לכמה חודשים למרקש, שהייתה ידועה כמרכז חשוב ללימודי קבלה במרוקו. בכך מניטו השלים את ההכשרה הקבלית שקיבל בחוג המשפחתי. ולאורך מחקרנו נברכך כיצד המהלך הקבלי מדרשי ידר לרגליו בכל התנהלותו האינטלקטואלית והרעיונית. ואומר מניטו שבאורן היו שתי משפחות שלמדו קבלה. בהקשר זה צריך להבהיר שבכינוי קבלה בכל צפון אפריקה היינו רגילים ללמוד ש"ס וזוהר. היו חבורות שלמדו רק תלמוד, כמו שהיו חבורות שלמדו רק זוהר. לימודי הזוהר לא היה נחשב שם כלימוד קבלה. העבודה להתקרב לקדוש ברוך הוא דרך לימוד התנהלה בשני אפיקים, בלימוד יהודי יותר בתלמוד, ובאופן פנימי יותר בלימוד הזוהר. מה אומר הזוהר היה בשבילנו בצפון אפריקה כמו מה אומר מדרש רבה. זה היה כך אצל הפשטנים שהלכו בדרך הרציונלית של הרמב״ם. כשדיברו על קבלה התכוונו ללימודי עץ חיים של הרב חיים ויטל וללימוד פרדס רימונים של הרב משה קורדוברו. מתוך שני ספרים אלו
התרחב הלימוד לספרי הקבלה האחרים. בקהילות הספרדיות היו תלמודי תורה שלמדו תורה השכבות הפשוטות של העם. חוץ מזה, היו בטיפטות בהם התמחו התלמידים המתקדמים כדי להיות דיינים, וזאת לעומת המגמה בישיבות הרגילות שבהם הוכשרו התלמידים לרבנות. בכל המטיפטות הייתה אפשרות ללמוד קבלה, אם היה שם רב הבקי בכך, אבל באופן כללי לימוד הקבלה היה נחשב כחלק אינטגרלי של הלימודים הגבוהים לדיינות. שתי משפחות היו באורן, האחת הייתה המשפחה שלי, שהייתה בהם מסורת קבועה של לימוד קבלה. בנוסף לכך, זכיתי ללמוד גמרא לפי הקבלה. אחרי לימוד הפשט, היו מפתחות לפענוח סוגיות בתלמוד לפי הקבלה. הלימוד הזה היה מעמיק את משמעותו של הפשט ומשלים אותו ולא סותר. כאשר פינו את הגניזה באורן, מצאו סידורים בנוסח שבתאי צבי. לפני שבתאי צבי היה לימוד הקבלה בצפון אפריקה פתוח יותר, והיו חבורות של מקובלים שהיו ידועים בפרסיה. ככל הנראה, רוב החכמים למדו קבלה, אך בעקבות התנועה השבתאית והתגובה אליה, הגבילו את לימוד הקבלה ברבים. בנוסף לכך, לאחר כניסת הצרפתים לצפון אפריקה, גזרו חכמי מרוקו איסור על לימוד גמרא לפי הקבלה בפרסיה, והגבילו עוד יותר את לימודו בכל צורה שהיא. חששו להתבוללות דרך ערבוב מושגי הקבלה במושגים של התרבות הצרפתית והחוכמה היוונית מערבית, כמו שקורה עכשיו בהרבה מקומות בלימוד הקבלה. לכן עד מלחמת העולם השנייה לימוד הקבלה נעשה בסתר. הייתה בעיר משפחה של אחד הדיינים. אחרי המלחמה נפגשתי עם אחד מבני אותה משפחה בצרפת, ולאחר שהחלטנו ללמוד תלמוד ביחד, הופתענו לגלות שבשעת הלימוד כל אחד מאיתנו היה רגיל להתבטא בביטויים מהקבלה. כשביררנו זאת אחד אצל השני, גילינו שבכל בית כנסת היה לימוד קבלה ולא ידענו זאת, למרות שבתי הכנסת היו בניין מול בניין, היות שהכל נערך בסתר. זה רעיון שבניתו נתן לרב דוב ברקוביץ', והוא בעצם רוצה לומר, בכך, שכאשר בניתו הגיע לירושלים ב-1955 ופגש את הרב צבי יהודה הכהן קוק, לאט לאט התחבר לו שמושגי הקבלה היו מאוד מאוד נהירים לו, והדברים הללו התחברו עם יסודות הקבלה של הרב קוק, שהיה מקובל גדול, והשילוב בין הפילוסופיה האירופית שהרב קוק היה אמון עליה דרך הנזיר, והקבלה הלוריאנית והטבולית, כן, של הרב יוסף אבן טבול, כל אלה יצרו איזושהי נקודות ממשק בין התורה של הרב מניטו לבין התורה של הרב קוק. ובאמת אנחנו רואים הרבה מאוד נקודות ממשק בין שתי התורות הללו, בין שתי האסכולות הללו, ועל כן היום אנחנו יותר ויותר מגלים את החיבורים הללו, והרבה מאוד מתלמידי הרב קוק מגיעים לתורת הרב אשכנזי מניטו בהרבה הרבה מאוד מובנים. ובאמת, לא במקרה, האסכולה הפריזאית בדמותו של מניטו והאסכולה של הרב קוק בדמותו של הרב קוק האבא והבן, האסכולות הללו נפגשות באופן כזה שיותר ויותר מבינים מדוע
משום שהאסכולות הללו הם גשר, המגשר על התאומות של הזהות השסועה של הזמנים המודרניים. ובעצם גם תורת הרב קוק וגם תורת הרב מניטו, הם התורות הללו מגשרות על על השסעים שהם מאפיינים את החדשה. השסעים בין מזרח למערב, בין קודש לחול, בין מסורת ומודרנה, בין זהות אינדיבידואלית, זהות לאומית וזהות אוניברסלית. ובעצם בשל הנקודות המפגש הללו, התורות הללו מגשרות על אותם שסעים, על אותם פלגים שנתפלגו בהן הקהילות בעת החדשה. ובאמת יהדות אלג'יריה ידע אלא משל. זוהי קהילה שפגשה את הציוויליזציה הנוצרית ואת הציוויליזציה המוסלמית, והיא בשל כך חוותה חוויה קיומית של חיים, בחיים של מסורת אבל גם של מודרנה, חיים של מזרחיות אבל גם של מערביות, חיים של זהות שנוגעת לאינדיבידואל, אבל גם זהות שנוגעת ללאומיות, וגם זהות שנוגעת לאוניברסלי. ובאמת מניטו בתורתו, תורת העבריות, הוא מלמד אותנו שהעבריות היא בעצם הזהות האוניברסלית לאמיתה. מדוע? כי עבר הקדמון, עבר הקדמון קדם לפלג בנו, שבימיו נפלגה משפחת האדמה. בימיו של פלג היה דור הפלגה, ובפילוג הזה נוצרה איזושהי מציאות מאוד מאוד מפוצלת, והזהות העברית בדמותו של אברהם העברי ובניו אחריו, הזהות העברית יודעת את האסטרטגיה כיצד להחזיר את האנושות לאנושות מאוחדת, שיש בה אחדות ולא אחידות. ולכן כל המהלך האינטלקטואלי של הרב אשכנזי מניטו הולך לאורה של העבריות, שיודעת כיצד לאחד מחדש באופן לא כפייתי, אלא באופן שיש בה אחווה ושיש בה ידיעה עמוקה איך לאחד את האנושות כולה ולהחזיר אותה לזהות האחדותית הקדומה שהייתה בתקופתו של עבר. ולכן העבריות זוהי תורה שהיא מיוסמת בצורה ברורה מאוד כאן בארץ ישראל, כשכל הגלויות מתקבצות. ובאמת היום האנושות שהתפלגה בדור הפלגה רואה כיצד זהות שהתפצלה באנושות היא הזהות היהודית העברית. הרי עם ישראל התפצל בכל האנושות, והיא עכשיו, הזהות הזאת מתקבצת כאן בארץ ישראל, ומה שקורה זה שהאנושות רואה כבעין ראי את עצמה דרך קיבוץ הגלויות של עם ישראל. זאת אומרת, אומרת האנושות, ראו, אפשר להתקבץ כאן בארץ ישראל, ואפשר שהזהות העברית שוב מתאחדת, שוב
מתקבצת כאן בארץ ישראל, ועל כן הזהות האנושית שהתפלגה בדור הפלגה יכולה גם היא לחזור ולהתאחד. זאת אומרת שהזהות העברית והזהות הכלל אנושית יכולות ליצור קורלציה שמתקיימת בדורנו. ותראו, האנושות יותר ויותר, אם אתם שמים לב, בהיסטוריה בת זמננו, יותר ויותר מוצאת את עצמה דרך העבריות שמתגבשת כאן בארץ ישראל. ופתאום האסלאם, ופתאום הנצרות, ופתאום 70 האומות שבמזרח הרחוק, ושלא נמצאות ביריבות כמו האסלאם והנצרות, פתאום רואים בעם ישראל בעצם האומה שמסוגלת לאחד את כלל הזהויות, כן? דרך אגב, עבר זה עין בר, כבר היא הזהות שרואה מבחוץ את כלל האנושות. ובניתוב מסביר שהעבר הסתכל על הראי שהתנפץ ל-70 רסיסים, ועבר שמסתכל על 70 הרסיסים הללו, יש לו את היכולת לאחות את הרסיסים של אותו ראי שהתנפץ ל-70 רסיסים. אותו מניטו אומר דבר מאוד מאוד חשוב לגבי הר הבית. הוא אומר, הר הבית הוא מקום שצריך לשוב ולתת את החשיבות שלו בכך שקודם כל צריך להתעסק בריבונות, ולאחר מכן להתעסק בסוגיות של קדושה וטומאה וטהרה. קודם כל הוא סובר שצריך היה לבקר בכף את יסוד הריבונות על הר הבית, ואחר כך להתעסק ביסוד הטומאה והטהרה. ועל כן הוא סובר שלא צריך להתבלבל כשאנחנו מכוננים ממלכתיות מחודשת כאן בארץ. אנחנו צריכים קודם כל לשים את הדגש על היבט הריבונות, ולאחר מכן בנושאים של טומאה וטהרה, כי זה בעצם הסדר העדיפויות שיש לממש בהקשר של סוגיה כמו הר הבית. מוריי ורבותיי וגבירותיי, אני חושב שאנחנו מגיעים לסוף הסיור. אני ביקשתי דרך היהדות הזאת האלג'יראית לגעת בסוגיות יסוד של ההיסטוריוגרפיה הישראלית וההיסטוריוגרפיה הציונית, ולומר לכם שבעצם היהדות הזאת ידעה אלא משל. דרך הסיור הזה חשפתי כמה סוגיות עומק מאוד מאוד חשובות, ואני חושב שגם חשפתי סוגיות מאוד מאוד לא מוכרות בתולדות ישראל ובתולדות העמים, ואני מקווה שהצלחתי לעורר אצלכם עניין כדי לקרוא וקצת יותר להעמיק בסוגיות הללו. אז אני מאחל לכם שנה טובה והמשך הצלחה בכל המישורים. תודה רבה לכם.